Naked. אתה תשיג אותנו, אתה צד בסול סילבר. אני אקבל עוד 17 שיינים לפני שאתה תקבל אחד. סול סילבר אחי, אין רחמים, תבין. אתה... זה האתגר, אני מסכים איתך לגמרי, הלוואי והיה לי איך לעשות לזה סטריט. נשיג קפצ'ר קארד אחי, זה מטורף ל-3DS. מה זה כל הניקיטים האלה פתאום? או! מאמה! או! מאמה! ניקיט! אני אמרתי לכם! אני אמרתי לכם! אני אמרתי לכם. ניקיט, אני אפילו לא יודע בכמה אנקאונטרים ניקיט יצא לי. צריך לבדוק את זה. וואו, אני סופר את האנקאונטרים של וולו, כאילו. שייני ניקיט, סוף סוף יצא לי. מה זה כל הניקיטים האלה? כן, לגמרי. אוקיי, אוקיי, פה כזו, חברים, בואו נתרכז. פרימיר בול, יכול להיות יפה. נה. דאף בול, לוקשרי בול, פרנד בול, לור בול, לבל בול, לבל בול יכול להיות ממש יפה. נראה לי נזרוק עליה לבל בול, או מון בול, גם מון בול יפה, אבל הבעיה שהצורה המפותחת שלו ממש כוערת, אבל... שלוש בסטרים, כן, בסדר, אתה יודע. זה כבר נהיה אצלנו סטנדרט. וואו, איזה כיף. יאללה, בוא נעשה לבל בול. בוא נעשה לבל בול, פה כדור יפה. קריט קאץ'. שייני, ניקיט, חברים, חברות, סגנו את ניקיט. איזה כיף, זה כאילו... העדפתי את זה. אז רגע, אני צריך להוסיף עכשיו עוד נו. אוף, בדיוק דיברנו על המזל ועל הדברים האלה. טוב, תכף אני אסדר את הלוח. תנו לי לעשות את השייני סייב שלנו. עוד סייב. וואו. בוא נראה. אני אמרתי לך שזה יקרה. הנייצ'ר לא משהו, אבל זה בסדר. איזה יופי. שייני ניקיט, חברים. בין כמה אנקאונטרים? בין כמה אנקאונטרים? בואו נראה. בינתיים יש זבוב בקפה. לא אומרת לך זבוב בקפה, אל תהיה כזה. 174 ניקיטס. 174 ניקיטס, חברים. זה לא הרבה.